דמיינו לכם שהרשימה הערבית המשותפת תשב בקואליציה. האם זה היה עוזר להם לטפל במצוקת הדיור של החברה הערבית? רוב תוכניות המתאר ביישובים הערביים או שלא מאושרות או שלוקח שנים לאשר אותן. תושבים רבים נאלצים לבנות על אדמה פרטית בלי שתוכנית המתאר אושרה, ואז הם מקבלים צווי הריסה. ולערבים, כידוע, הורסים באמת, גם כשגרה בנגב וגם בערים המרכזיות. למשל בקלנסואה, שם הייתה הריסת בתים מסיבית ותוכניות המתאר אושרו 15 שנים לאחר שהגישו אותן. مشكلة التخطيط والبناء ليست مشكلة كلنسوي فقط بل مشكلة الوسط العربي في داخل دولة إسرائيل. خارطة الهيكلية التي أعدت سنة 2002 صودقوا عليها بال 2017 بتوفي تطلبات الكلنسوي لسنة 2001 يعني هذه كلها ما جابتش شيء جديد لكلنسوي بدهم يحشرونا بدهم يضغطونا راح نكمل في البناء حلول القانون مش مساعدنا الدولة بتساعدناش كثير هذا مش سر הכתבה המלאה על מצוקת הדיור בקלנסואה תעלה לאתר הטלוויזיה החברתית בימים הקרובים.